يلا. وانا كام خايمة في النقطة. ماذا زي زي شافوا تتبع؟ نغير اللعبة من المرة. اوكي. وب. ارجاش. جسم شلابة. You ancient gods certainly have a flair for the dramatic. Time is running short. The mirror grows stronger as dawn approaches. Then let's keep moving. You are a brave woman. Strange, but brave. I cannot ask you to go further. The path ahead is certain death. I do not wish to see you harmed. I can handle myself. The only thing you need to worry about is keeping up. אתה ישר מעביר, אני לא מפסיק לקרוא לך. רגע, רגע, יש שם כדורים. גו! רגע, מה... יש גולגולות למעלה. כל הזמן ככה? אה, אתה יכול... צריך לעמוד על זה, אני צריך לעבור. תראה לשם. לא, רגע, בוא נקח את הגולגולה. טוב, הלאה. אוי! איך אחרי, חבר'ה... תראה כמה לבה יש למטה, אופה, מה קורה אם אני עוזב את צ'יפ? איך אני עובר עכשיו? נשאר שם. אתה צריך למשוך אותי. בוא בוא תמשוך אותי. אתה הולך? נראה לי. אה? אני אמור למשוך אותך? אז איך אני אעבור? יש לך דרך יותר טובה? טוב, אני נראה, אני בוא, אני יוצא. רגע. לא נראה לי, אבל נסתור, תעשה. יש לך... תציע משהו אחר, אני לא יכול לחשוב על שום דבר אחר. אין פה עוד משהו, אז אולי מלמעלה אתה אמור... מה, אתה רוצה לחזור? אולי שים שיפודים. כן, שיפודים. אתה תכוון אותם טוב. לחץ על טאב. מתכוון. טוב, זה מספיק. יאללה. אתה רואה? שיפודים, הכל... הכל מסתדר עם שיפודים. שיפודים. תפתח את זה אתה. תפתח. מה? וואי וואי איך אתה תגנו אותי איזה מכה הם הביאו לי, תראה לא נשאר לי חיים פוצץ יו זה נזונה מה? לא יודעת מה זה עושה בדיוק רגע יש פה משהו זה... אתה לא יכול להחזיק את זה, כאילו, ברגע שאתה פותח, זה אתה צריך לזוז. ויש טיימר כזה, השאלה... מה זה עושה? זה מוריד את האש מהבונוס טום, אתה רואה בבונוס טום ב-6? אולי צריך פשוט לרוץ מהר. יאללה, רוץ. טוב. זה נראה פה... כל מכשולים. כל פעם מנסים להרוג אותך. צריך לעשות כאילו את כל הסיבוב, לקחת את כל הדברים ולחזור לפה. זה הקטע. יאללה, יוצאים. בואו. אוי. בוא נראה, אני מסביר לך את זה. רגע, פה, שמאלה אולי. אין פה כלום אבל. תפתח, תעמוד על זה, תעמוד, בוא נראה מה זה עושה. יש פה, אתה רואה את הזה? אבן? את האבן להביא לפה.
כנראה. יאללה, בואו נרוץ, רוץ, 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 רוץ. נו. יש פה עוד אחד. כמה אבנים, הנה, אהב את האבנה הזאתי. יאללה, אני עומד פה, תמשיך. לא, לא, אני צריך לבוא איתך. עוד אחד. כך. לא, חכה רק על האש, תשרוף אותך. אני מגיע. אתה יכול אולי לעמוד על האבן. לעמוד על האבן. אה, אה, אוקיי. טוב, אפשר גם ככה. לא! מה סגרת את זה? זה נפל! שלי! מסק? או, מסכה. רליק, מה זה עושה? יואו, תראה כמה דברים זה עושה. פאוור ספיד. מה זה פאוור ספיד? אה, זה גם עושה רגיין? זה גם נותן פאוור ספיד. זה יותר טוב. וואי. מה יש פה? יש לבה ותימורות עשן, יו? אה, תראה, זה מדליק אותם, זה כמו מתגים כאלה. תראה, תראה איך הם מזוהרים שאנחנו עולים עליהם. יו, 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 זוז, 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 נפלתי, אל תמות. שרף אותך. צריך את החיים שם. לא, השם לא עוזר. לא, לא, לא. רגע, חכה. כן, השן לא עוזר. צריך ל... אתה עדיין לא נחת על הרצפה בכלל. קצת נעשה. שים שיל. מה זה? מה אתה מנסה לעשות? לבדוק כמה פעמים אתה יכול לקפוץ על הלובה? צריך להדליק את כל המתגים, זה... אבל פספסת שם יהלומים, אופר. איזה... איזה פשגדה אתה. יואו! אה, הנה זה פתוח כבר, בסדר, אז אפשר כל הזמן למות. תיקח פה שמאלה, קח את היהלומים האלה. יואו! קפוץ, קפוץ, שמאלה. יהלומים! תה משם. שמאלה, זהו, סיין, לקחנו הכל, לא? כן. וואי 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 יו יו הנה אתה רק פה יש שיפודים אמיתיים אתם שאתם מגלגלים אה יש לי לאגים לא רואה את זה ככה נו אז תקנה הפקת אינטרנט יו יו תראה איזה רובה יש שם היי אופר, אתה כל הזמן מת. יואו, איזה רובה! לא, לא, לא. יואו, אני מת, אל תמות, אל תמות. רגע, בואו נחליף רובה. במקום הזה, מצול אני שם אותו. נראה מה הרובה הזה שווה. יאללה, תחץ ארבע, ישר תתחיל לרסס. כמו אבי. יאללה, כמה דמג' זה עושה. שלי! מה זה? אש. אני בכלל לא הייתי באש אבל. חם! זה איש מהערות אתה. עכשיו! עכשיו, פרוץ! פרוץ! לא, עוד רגע אתה תדחוף אותי, חכה. חכה רגע, אלי. חבל, הכדורים. או, יש פה מלא כדורים.
או, נראה לי יש פה קרב, קרב. נתחיל עם האבי. היי! יואו, איך עולה? אני מת לראות את הבונוס. את הפאוור אפ. יואו, הטוטם הזה נו. כמה לחוטף עליו. כמה כדורי שהוא יורה. יאללה. רגע, מה זה עושה? מחליף את הצד. איזה צד? מחליף להם את הצד? מגניב. טוב, יאללה, אז עבור, אני אחפה עליך. עבור, רגע. חכה. יאללה, עבור. לא, אתה מפיל אותי. צריכים לעבור ביחד. לא, עזוב, תחליף. ניסית להרוג אותי אבל אתה לא מכוון טוב. יש את משהו תלוי למעלה, מה זה? זה שלד, אתה רוצה לראות זה? בוא נרים אותך. נרים אותי, אני אגיד לו שלום. שלום. יאללה, בוא תרד לגולגולת. למה לא תרד אתה פעם? רד. אני מסמן. אתה לא צריך את המערכת. תעשה דיאטה. יאללה, אני צריך להביא אותך לשם, אוי אוי. רגע. בוא. לא! אתה... אני אכבד מידיים שלך. עבור כבר. נו, אתה מאחר, עכשיו אתה תשרף. יואו. טוב, אל תתנדנדי. טוב, תשמע, אתה יכול באמצע לקפוץ שם. אולי כבר, הנה, בוא נקפוץ לי פה. אתה לא יכול, אתה צריך לרדת אבל. רגע, אתה יודע מה, תשאר שם? תשאר שם, אני יכול אולי לזה? לא, אני לא יכול לשחרר ו... הנה, אני יכול. ראית איזה ביצוע? איך הצלחתי לרדת? מה זה? לא בדקנו את זה. תראה, זה מכבה את האש. טוב, בוא, אנחנו צריכים להגן. אבל לא יכולנו להגיע. ככה יש פה עוד יהלום, יש פה עוד יהלום, מצד שני. יואו. מה זה? אתה עולה על האש. אבל יש פה עוד יהלום. טובה. מה זה, הם חזקים החצים האלה? לא, למה אתה נראה? אתה נראה כאילו אתה מגן לצד שני. אני לא יכול לרפות אותך. הנה, אתה רואה? אתה נראה כאילו אתה מגן אחורה. בגלל זה אתה חוטף. הנה, עכשיו אתה מגן בסדר. תראה לעבור. יואו, אני חוטף עדיין. עבור, מהר, מאחורינו, עבור. רות! מה, נשרפתי אבל? יואו, תחזור! איפה הרובה שלי? אבי! יואו, כדורי אש האלה. אבי!
אבל לא בדקנו מה יש שם, אתה רוצה לחזור? או לבוא לפה כבר? לא! לא! דווקא הקפיצה האחרונה אני נופל. אתה לחזור? בוא נראה מה יש. פספסנו כלום. לא, לא, משוגע. כמעט שרפת אותי. בונוס טומב! נראה מה יש פה קודם. פה איזה נעול. רגע. צריך את שנינו פה. זהו? אתה פותח את השער? איזה פאזל מסובך. מה יש שם אבל? בוא נראה, כלום. אין למעלה כלום? פוצץ את ה... אוי. אה, רגע, זה נסגר. בוא תעשה את זה מהר, או ש... אה, צריך לסדר את זה שנוכל לעשות את זה מהר, הנה, זה צריך להיות... ככה. ואז אתה נותן מכה אחת, ואז ישר לרוץ. טוב. לרוץ. לא! הספסנו. צריך ישר, אתה יודע מה? אני ישר אקפוץ, אני ארוץ. אני ישר אקפוץ ואתה תירה רק בזה. לא. יאללה, רוץ, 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 רוץ. תירה, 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 תירה. אוי! אני בזבזתי זמן על לראות. מה אתה עושה? תראה, תראה, צריך לראות, אנחנו סתם מחכים עכשיו, תראה כמה זמן אנחנו מחכים. כן, הגעתי. כדורים! יאללה, תתחיל להתחרע. תראה! בואנה, האוזי הזה מטורף, תראה, תראה איך הוא יורה. עוד שיפודים. אני לוקח את הימני את השמאלי. כן. גולגולת. לא, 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 אל תמות, אל תמות, פוץ. גולגולת. גולגולת. לא, אל תמות. כדורים נופלים מהשמיים. גשם. גולגולת. לא. אספנו את כל הגולגולות. קיבלנו... רליק נראה לי. יו, יו, יו. נראה לי פה מהר. לא, עשינו הרבה.